למה לנו לקחת על עצמנו לדחות תופעה שאנחנו לא מכירים אותה, אולי מפני שהיא לא מתיישבת עם הרציו, והרציו בסך הכל פונקציה של זמן? גדלנו ביפו, במשפחה ממוצעת, שתי בנים, שתי בנות. רוב הימים שלי אני ביליתי בפנימיה, פנימיה צבאית, כבר בגיל מוקדם, בגיל 14. פנימיה צבאית בחיפה, השתלמנו על עבודות במטוסים, בעיקר במטוס F-16. אחרי תקופה של לימודים כמעט של 3.5 שנים, ואחרי זה 0.5 שנה קורס, בפנימיה הצבאית הייתי אמור לגשת לטייסת, להתגייס לצבא, נשארתי בהדרכה תקופה מסוימת, ולאחר מכן גייסו אותי לבסיס חצור. נולדתי בירושלים, גדלתי בקטמונים, בית ספר חילוני, תיכון חילוני, בית ספר דנמרק, אחרי זה הייתי בטכני של חיל האוויר 3 שנים. לא היה איזה שהם שאיפות מעבר, למשל, להיות אסטרונאוט או משהו, זה לא היה אצלי בחשבון. להיות היה סכן, אבל במבדקים העיפו אותי, כנראה לא הייתי מספיק יפה. שירתי בחצור כנף 4, טייסת 101 של חיל האוויר F-16D. האמת שכל זה התחיל, זה היה, הייתה תקופה של לפני מלחמת המפרץ, זה היה, עד כמה שאני זוכר. והיה ככה רוחות מלחמה, ולא ידעו אם, סך הכל עבדנו בטייסת, היינו 50 מטוסים, היינו אמורים להוציא מטוסים ל... היו אמורים מהחי להוציא מטוסים לעיראק. ואז ככה היה כזה, התנחת כזה בטייסת, לא ידעו אם ל-5 מטוסים, לא ל-5 מטוסים. ואז שם בשקם, ראינו איזה בחור, דיברנו על כל מיני עניינים מיסטיים ועניינים ככה, קצת רוחניים, וכך הבנו בזה. כוכבים, כל מיני מזלות ודברים כאלה, שזה היה דבר חדש, פעם ראשונה אני שומע את הדברים האלה. אף פעם זה היה ממש חדש לי. והיה איזה בחור מבקרת ירי שם, שהוא דיבר על סיאנסים, ושאלנו מה זה סיאנסים. אז הוא אמר, יש העלאת רוחות, דבר כזה. ואז התחלנו לדבר, מה יש דבר כזה באמת? אמרתי לו, בוא, אני רוצה לראות דבר כזה, אם יש דבר כזה. ואז הוא עשה לוח, ושמנו כוס באמצע. והוא אמר את מה שהוא אמר, בהתחלה זה לא עבד כל כך, פעם, פעמיים, שלוש זה לא עבד, ואחרי זה אפילו אפל, זה התחיל לעבוד. והיינו בטוחים שזה אחיזת עיניים, זה משהו לא כל כך, לא כל כך טבעי. אני תמיד האמנתי, אני רואה משהו אמיתי, אני מבין משהו אמיתי, אבל אם רואה איזה דבר מיס, דבר שזה עד בלי שיניעו אותו, לא, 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 זה לא אמיתי. גם קוסמים עושים את זה. אז זה לא אמיתי ככה, זה לא קשור בכלל לנשמות. זה לא חייב קשור לנשמות, קשור לרוחות, זה לא קשור לזה בכלל. הייתי מאוד סקפטי בעניין הזה. והלכנו ככה, אני ושרון ועוד חברים, מהטייס התחלנו כל לילה, כל לילה, כל לילה, להריץ את העניין הזה. משם שלחו אותנו לתפן, לאיזה שבוע של, איך אומרים, ניקוי ראש, ככה בתפן בגליל, מקום של איזה אחד מליה נחמד, סטב ורטהיימר, יש לו שם אזור הערכה בצפון. הוא לוקח הרבה חיילים, מערך אותם שם, ממש מקום נחמד, יפה, חבל על הזמן. עכשיו, בלילה הראשון שם, אני עוד בקטע הזה לא יודע בקושי על השיחות שלהם, על הסיאנסים וזה, והם פתאום, חבר'ה באים, קוראים לי, ואומרים לי, שרון, בוא, עושים סיאנס בחדר.
וכשהגעתי לחדר, היו שם איזה 50 איש בתוך חדר כזה קטנצ'יק, ככה צפוף הכל, שולחן, וארבע חבר'ה מסביב לשולחן, והם באמצע סיאנס. הם באמצע סיאנס הורידו את אבא של אחד מהחבר'ה שישב על, שישב על השולחן, אבא של נימו, אריה עליו השלום, הם הורידו. והם התחילו לשאול אותו שאלות. עכשיו אני מסתכל מהצד כזה, ושואלים שאלות, והבן שלו שואל שאלות וזה, והוא מאוד התרגש גם בסיאנס הזה, וזה היה ממש קטע מעניין. ואז אנשים התחילו לשאול שאלות. אז אני שאלתי, מה ההורים שלי עכשיו עושים בבית בירושלים? אז עכשיו אני ירושלמי, ואנחנו נמצאים בגליל. אז הוא אומר ככה כמה שניות, פתאום הוא כותב, אמא שלך מדברת בטלפון, אבא שלך ואחים שלך רואים טלוויזיה בסלון. אמרתי לחבר'ה שנייה, הלכתי לטלפון הציבורי בחוץ, בא מתקשר הביתה, תפוס, אז לא היה שיחה ממתינה כמו היום, תפוס, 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 תפוס. אחרי איזה כמה דקות עם השלי יונה, אמרתי לה, אלן, מעניינים וכולי, מי דיבר בטלפון? אמרתי לי, אני. אמרתי לה, ואיפה אבא? אמרתי, עם אחים שלך בסלון רואים טלוויזיה. סבבה, אני חזרתי מבסוט. תשובה הראשונה בסיאנס, קיבלנו אורגינל. להיות שם בחדר ולהרגיש את הישות שנמצאת שם, זה משהו מדהים, זה ממש מרגישים כאילו מישהו נמצא איתך בחדר. ממש ככה. התקופה היא מאוד מאוד קשה, התקופה לא קלה בכלל, התקופה של תקלות ובעיות תאונות דרכים ותאונות עבודה, ומה לא, ומה לא. ממש, וחוסר שינה, וחוסר מזל, ולא הצלחה בכלום, ממש. מי שרק שם יד בסיאנס, כל מי ששם יד בסיאנס, מי שהשתתף ולו רק לכמה דקות, לא יצא במצב שהוא לא נפגע. אני ושרון באופן אישית, יום אחד נסעתי לבקר אותו בירושלים, והייתי עם רכב, ועברנו תאונה, נכנסנו לאיזה פאב, ושתינו סך הכל כוס בירה אחת. לא היינו שיקורים, לא כלום, סתם שתינו כוס בירה ויצאנו החוצה. דיברנו, עכשיו דיברנו קצת עם חברים, כמה חברים, ונסענו עם הרכב, נסענו עם הרכב, ואני פניתי שמאלה, ומשום מה לא יודע, לא יודע איך ההגה ברח לי, נכנסתי בתוך עמוד חשמל, עליתי למדרכה, נכנסתי בתוך עמוד חשמל, ממש עטפתי את עמוד חשמל. עמוד חשמל הגיע לנו ממש לפנים, ולא יצאנו ללא פגע. האוטו נמאח, האוטו יצא מכלל שימוש בכלל, השביתו את הרכב. היה משפט, מי שזוכר, של איוון דמיאניוק, ואנחנו לא כל כך היינו מעורבים, מעורבים בפרטים, למה לשרת בטייסת בחיל האוויר זה להיות פעם בחודש בבית. אז לא כל כך היינו מעורבים בפרטים, מי היה שופט, מי היה עדים במשפט, מי זה איוון דמיאניוק בכלל. ואנחנו היינו מגיעים הבית ככה שישי שבת, רואים איזה תמונה בעיתון, איזה משהו, לא כך מעניין אותנו, היה מעניין ככה לצאת עם החבר'ה וזה, אחרי חודש שהיית בצבא. היה איזה סיאנס שאלינו בחור בשם מרק. מרק, הוא היה בטרבלינקה, במחנה בטרבלינקה. ככה הוא מספר לנו, תוך כדי סיאנס. שהוא היה במחנה טרבלינקה, והוא מספר, הוא מתאר לנו את כל המחנה, מה היו עושים במחנה. זה היה איזה ארבע שעות של סיאנס. זה סיאנס, אחד הסיאנסים המדהימים. אני כולי מתרגש מאוד מאוד שאני מספר את זה. וכואב את כל מה שהיה שם, ממש. כי לשמוע את הסיפור הזה דרך סיאנס, אין אחד בחדר שלא בכה, אין אחד בחדר שלא התרגש. אני עכשיו, אחרי 14 שנה, אני מתרגש. הוא תיאר לנו את כל מה שקורה במחנה, איך היו עובדים, ומה היו עושים להם, וכמה היו מרביצים להם, ובאמת היה את המשריפות שם, ואיוון דמיאניוק, מי שעומד למשפט כיום, שהיה עומד שם למשפט, הוא באמת איוון היום, ואסור לוותר לו, וחייבים לעלות לירושלים, ולדבר עם העדים, וקיבלנו את כל הרשימה של כל העדים במשפט, והרשימה של התובעים במשפט, וללכת ולדבר איתם. אמר לו, מה להגיד להם? מה אפשר להגיד? פילה נתן לנו שם של אחד מהעדים, שהוא היה חבר שלו שם. אייזנברג. רוזנברג. רוזנברג, אייזנברג. לא זוכר משהו. אמר, תקשו אליו. רוזנברג, נדמה לי. תקשו אליו, תגידו לו שאני מרק, עשיתם סיאנס ודרך סיאנס, אני מרק. והוא נתן לנו כינוי שלו, שהוא ידע שזה הוא אמר לנו את זה. הוא נתן לנו איזה כינוי שאם אנחנו נגיד לו, אז כן, זה המסמן. הוא אמר שאם אני נהיו קרואי ונה היום, ואסור לשחרר אותו, וחייבים להגיע לירושלים ולדבר עם התובעים של המשפט, ולדבר עם להסביר לאותו אייזנברג, רוזנברג, אותו חבר שלו שהיה אז, אנשים מבוגרים מאוד מאוד, מדובר אחרי 50 שנה, מעל 50 שנה.
ולהסביר להם שאכן זה קרה ועדינו אותו בסיאנס ואפשר שהוא אפילו יעשה את הדבר הזה ולא לוותר, לא לשחרר אותו אחד ושמענו שירשיעו אותו ואחר כך שחררו אותו היה לנו חבר, משק הבטחה של, לא משק הבטחה, משק הצירים ירון חג'בי כן, אז יום אחד הוא בא אלינו והוא ידע שאנחנו עושים סיאנסים ועניינים בא אלינו, אומר לנו תגידו, אתם יכולים, אני רוצה להעלות את בסיאנס את אבא שלו שנפטר עליו שלו ואמרנו לו סבבה, בוא לחדר, אצלנו זה היה קלה קלות בוא לחדר, עושים סיאנס, בואו פותחים שולחן ישר פלטה, אותיות, עניינים, כוסות, נרות, כל מה שצריך טיק טק, לא זה והוא בא, והורדנו את אבא שלו הוא התחיל לדבר עם אבא שלו ולשאול אותו מלא שאלות שרק הוא יודע את התשובה עד שבקטע מסוים שהבין שזה אבא שלו הוא מאוד התרגש בסיאנס והיה כל מיני עניינים אז בסוף הסיאנס הוא בא, הוא שואל את אבא שלו אבא יש משהו שנכון לעשות בשבילך? אז הוא אמר לו כן תלך מחר בבוקר לשחרית לבית כנסת, היה בבסיס בית כנסת לך לשחרית בבית כנסת ותגיד עליי קדיש אתה יכול לעשות את זה? אמר לו כן באמת בבוקר בעלך אמר על אבא שלו קדיש הכל בערב, אני לא זוכר אם זה היה אותו ערב למחרת או ישר, זה ממש צמוד עשינו עוד פעם סיאנס רוצים להוריד את אבא של ירון עוד פעם מנסים, לא מצליחים אז הורדנו את אריה, שהיינו מדברים אותו המון ואמרנו למה אנחנו לא מצליחים להוריד את אבא של ירון אז הוא אמר לנו שהוא לא נמצא יותר בכף הקלע שבזכות הקדיש הבן שלו אמר אז הוא עלה דרגה, עלה, עזב את כף הקלע, הוא כבר לא שם, עבר לתיקון הבא. עכשיו, רק שתבינו בפשטות, אותה תקופה, קדיש, תיקון, עניינים, בית כנסת, שחרית, קראתי את המילים האלה, לא עד כדי כך בור, אבל זה היה רחוק מניבהלה, כל המשפטים האלה, כל המילים האלה, זה... פה התחילה המודעות הראשונית שלי לגבי בונה פה משהו משהו שקשור אלינו קצת להבין בשכל מה זה קדיש אחד לא שנה שלמה אומר עליו קדיש בן על אבא הגמרא אומר כתוב ברא מזכה אבא בן מזכה את האבא ואפילו לא בקדיש אחד מוציא אותו מעולם כזה מעלה אותו זה פלא עצום זה הדברים הראשונים שהתחילו להיכנס לי לראש והיה עוד עניינים למשל, אתה מנסה להגיד את שם השם בסיאנס? תנסה להגיד את שם השם בסיאנס. חבר שלי אמר את שם השם בסיאנס, ישר התפוצצה לו הכוס, פתחה לו פה ליד הפנים. איזה פעם נכנסה איזו רוח שקרנית. והיה הרבה תררם בחדר, והרבה בלגן היה בחדר. והיא נתנה לכל אחד ואחד יום שהוא הולך להיפטר מן העולם. אתה פלוני הולך להיפטר ביום כזה וכזה, ואתה תיפטר בכזה, ויותר מזה, איך תיפטר מן העולם גם? אתה בעירייה, ואתה בסכין, ואתה בזה, ואתה בתאונת דרכים. כל אחד ואחד, עברה שם שם, יונתן כך וכך יהיה, חס שלום. שרון כך וכך, יהודה גבאי, שמעון אביטן היה שם. כל אחד ואחד, אמרתי מזה 10-12 חבר'ה שכל אחד ואחד קיבל, קיבל ממש, ממש היינו בהלם גדול מהדבר הזה. עכשיו היא נותנת תאריכים, ולא תגיד תאריכים של עוד 20 שנה. יענו אוטוטו, יענו, כולם גומרים את הקריירה. היינו ככה, איזה חודשיים נראה לי, הסתובבנו החבר'ה, בידיעה הזה, אוטוטו גומר את הקריירה ככה וככה זמן. זה עוד מעט הולך, זה עוד מעט הולך. ולא ידענו, היינו בטוחים זה אמת, תורה ירדה מסיני, יענו, הרוח אמרה, עולם האמת, מה, יגידו שקר? ואז שאלנו, אחרי זה, איזה רוח, יענו, מתי ניפטר? אז היא כותבת לנו, אם אתם מדברים על התאריכים שנתנו לכם פעם שעברה, תדעו, זה הכל שקר, והכל בסדר, אתם לא הולכים להיפטר, לא שום דבר וזה. ופתאום אתה מבין שיש רוחות שקרניות, ועכשיו, מה על כל מה שדיברו איתך מלפני? אז... כאן יוני היה חזק, אין אפס, הוא ידע לחקור יותר מחוקר משטרה, מנוסה, היה מתקיל את הרוחות, היינו קולטים אותה עם שקרניות או לא, יוני היה יודע לעשות את זה טוב מאוד. דובר צהל מודיע, עקב התקפת טילים על ישראל, הופעלה אזעקת אמת. נלחם את המפרץ. נלחמה תיפתח בשתיים בלילה. קיבלנו הודעה שמלחמה תיפתח בשתיים בלילה ואמרנו, הודענו בבסיס, מלחמה תיפתח בשתיים בלילה תהיה מלחמה
ייצאו מטוסים, לא ייצאו מטוסים, מטוסים חמושים, תפרקו אותם, לא תפרקו אותם. ושלהבין, היו צריכים לצאת, עד כמה שאני יודע דאז, היו צריכים לצאת 150 מטוסים לכיוון עיראק, ועומדים מטוסים בקצה מסלול, זה לא בדיחה, זה מטוסים חמושים, זה מטוסים שעבדו עליהם כל הלילה. זה פצצות חכמות, רק להסביר את זה, איזה פצצות היו שם. זה לא איזה בדיחה, זה לא איזה שתי דקות לבוא לשים פצצה, לייצב אותה וזהו. זה פצצות עם ראש הנחיה טלוויזיוני, זה פצצות עם כל מיני חומר נפץ מיוחד. אנחנו רואים, תיפתח מלחמה ואנחנו לא נשתתף במלחמה. וכולם חושבים שאנחנו לא נורמליים. אני אומר למפקד, תשמע, אנחנו לא נשתתף במלחמה. חושבים שאנחנו לא נורמליים, משהו לא בסדר אצלנו. ובאמת, אחרי תקופה קצרה, אמרו כבר, מטוסים לא יוצאים. מה קורה? מביאים פטריוטים לארץ. מה זה פטריוטים? זה טילים נגד מטוסים, טילים נגד טילים. ואז ככה להתבטל. כשפרצה המלחמה בשתיים בלילה, אנחנו יושבים בקצה מסלול. יושבים מחכים. בשתיים וחמישה סרנה. טייסים יורדים ישר. טייסים באים בבהלה, כולם בבהלה. מה קרה? נפתח המלחמת המפרץ. מסתכל על השעון שתיים וחמישה בלילה, יש את הבח של מונה. הכל אמת. זה פלא פלאות לחשוב על דבר כזה. זה רק ככה, גם כמו שאמרו לפני כן, אדם משתלם בזה, גם הוא, יש איזו התקשרות מסוימת לרוח. עד כדי כך שהרוח ממש מרגישים חיבה על הרוח. מרגישים שהרוח מרגישה חיבה אלינו. היה איזה בחור בשם שמעון אביטן. גנבו לו את המכנסיים. וואי. גנבו לו את הג'ינס מהארון. מה עושים? עושים סיאנס לראות מי גנב את הג'ינס. ישר הרוח כותבת את השם של הבן אדם. אז חבר שלי שמעון קרא אומר, זהו, אני גומר על הבן אדם. פתאום הרוח אומרת לו, לא, אני אפגע בו. אוי, השם ישמור, את לא פוגעת באף אחד, איזה חצי שעה התווכחנו איתה. משכנעים אותה, לא לפגוע בו. ממש כזה כך. כי היה, זה אנשים לא הבינו את זה, זה שמע מוזר לכל אחד. שאיזה התקרבות הייתה לנו עם הרוחות, שהן מוכנות לפגוע באנשים בגלל שפגעו בנו. זה יהיה קשה מאוד להעביר את זה, זה אחרי מאות רבות של סיאנסים, קשה מאוד להעביר תחושה כזאת. אבל בסוף, לסיום, היא לא פגעה באף אחד, אבל היא אמרה לנו שאבל אם יהיה בעיות, אתם יודעים, כמו שיש איזה עבריין שאומר לך, אם יהיה לך בעיה, תבוא אליי, ככה, זה היה מין קטע כזה, שאם יש לכם בעיות, אם יש לנו בעיות, שנגיד להם, והם יפגעו באנשים שאנחנו עושים, ברוך השם, אף פעם לא עשינו את זה. במשך תקופה ארוכה של איזה שנה וחצי, שהיינו עושים סיאנסים כמעט כל לילה, חוץ משבת, שאי אפשר לעשות סיאנס, למשל ביום שישי אחרי הקידוש וזה, אתה לא יכול לעשות סיאנס, ניסינו, זה לא שלא ניסינו. וחוץ מהימים האלה שהם חגים ודברים כאלה שאי אפשר לעשות, כל יום כמעט עשינו, כל יום, בין 2, 3, 4 סיאנסים בערב, עשינו מאות רבות של סיאנסים. ותוך כדי הסיאנסים למדנו המון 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 דברים על כל העניינים האלה של רוחות וזה, המון דברים. פתאום אתה שומע מושגים כמו כף הקלע, שזה מושג שבפני עצמו מי שמבין אותו זה מושג היום ונורא. רוחות שנמצאות שם זה רוחות שלפני שהן נכנסות לגיהנום, מה שהן ישמור. יש האמת אין ספור עולמות. יש אין ספור, יש עולמות שנידונים בהם, יש עולמות שיותר נהנים מהם. יש עולמות, סך הכל, זה הכל השתבח שמונת, זה הכל מעין קיבוסים בשבילנו. ושאנחנו נשתלם בכל מיני דברים, כל מיני דברים שאנחנו לא כך היינו בסדר פה בעולם הזה. ואותם נשמות שיורדים לעולם, לתוך הסיאנסים, זה דווקא נשמות שנמצאים בעולם התוהו. גם שנמצאים בעולם התוהו, וזה מעין עולם כזה שאדם נפטר מן העולם, אדם לא מגיע למשפט שלו. והוא חושב שהוא עדיין חי. ממש, הוא מרגיש שהוא חי ונושם, הוא נמצא בין כולם, והוא אוכל והוא שותה. רק כשהוא מגיע למצב של אכילה והוא רוצה לאכול, הוא מרגיש רעב, הוא רוצה לאכול, הוא לא יכול לאכול. כי זה אין לו קשר בכלל לגשמיות, אין לו קשר למציאות בכלל. והוא רואה את ההורים שלו והוא מדבר איתם ולא עונים לו. והוא מרגיש שהוא ערום, הוא כולו ערום יוצא מן הגוף, מה שנזכיר בעוד כמה דקות. הוא כולו יצא ערום מן הגוף, והוא מרגיש בושה, והוא מתחבא בפינות, והוא הולך ברחוב, הוא מרגיש שמסתכלים עליו. וזה בושה איומה. הוא מרגיש רעב, הוא מרגיש צמא, הוא מרגיש נידח, והוא... זה משהו איום ונורא, ורודפים אחריו. מי ש... משחיתים. כל המשחיתים שנמצאים עליהם, שקוראים להם פקידים, כי כל הזמן הם היו סביבנו, מסתם. כל הזמן היו סביבנו, הם מרגישים איזה מחכים, הם היו מחכים, אנחנו היו מחכים, שהיה יורד הערב קצת, יורד חשיכה, אנחנו מתחילים בסיאנסים. זה 12 שעות, זה 10 שעות, 11 שעות סיאנסים. זה כל לילה, לא ישנים, היינו שנים על הכנף של המטוס, במשך היום, עושים משמרות.
ממש ככה היה. היינו ממש גמורים. ישנים, פה שעה, שם נזרקים שעה, פה זה, למה? כי בלילה אנחנו עושים סיאנסים. צריך לדעת שאסור לעשות סיאנסים, על פי התורה הקדושה. ודאי שכתוב בתורה לא תדרוש של המתים, משמע שאפשר, אבל אסור. התורה לא מתירה את הדבר הזה, ואסור לעשות את זה, כמו שאמרנו, נפגעים מזה המון המון. ולא לנסות לעשות את זה, וכל ערב ששומעים אנשים שיש דבר כזה, להתרחק מזה כחץ מגשת, ממש לברוח מזה. יום אחד, יוני חוזר לבסיס, אחרי שבת, ראה סרט, קו הדממה. סרט קו הדממה, ככה, תקציר מהיר, זה סרט על חבורת רופאים שרוצים לראות אם יש חיים אחרי המוות. אחד מהרופאים מתנדב למות, חברים שלו הורגים אותו ככה בצורה רפואית כזו, מקררים אותו, עושים לו כל מיני עניינים, עד שהוא מת, איך שהוא מת עושים לו אחיה. ואז הוא רואה דברים למעלה, יש לו תיקון לעשות, ואז אחד אחרי השני מהחבר'ה של הרופאים, גם עושים את זה. יוני חוזר אחרי הסרט הזה, ואחרי שאנחנו עמוסי סיאנסים רבועים, יוני בא אלינו, אומר לנו, תשמעו חבר'ה, חייבים לבדוק אם אפשר לעשות מוות קליני בסיאנס. מוות קליני, שבן אדם ימות בסיאנס, וזה. עכשיו, איך שהוא אמר את זה לכל החבר'ה, כולנו התייבשנו. גם ככה, בתקופה ההיא, קיבלנו מכות אחת אחרי השנייה. תאונות דרכים, מכות, פציעות, ופתאום אתה רוצה להיכנס גם לקטע כזה, לא בדיוק היינו מעוניינים. תוך כדי שאנחנו היינו מדברים, שמעון קופץ, מה קרה? אז אמא שלו שתהיה בריאה, אישה צדקת חבל על הזמן. יודעת דברים, לא יודע איך יודעת, אבל אם היא הייתה אומרת לאחד מהילדים שלה, היום אתה לא יוצא כי אם אתה תצא יקרה ככה וככה וככה, והוא היה מנסה ככה לתחמן וכן לצאת, אז היה קורה לו בדיוק מה שהיא אמרה, הייתה יודעת דברים. באה אליו ואומרת לו, אם יקרה משהו ומישהו ימות, תיקחו את הבן אדם הזה, זה שמת, תרטיבו לו את הפנים, תעשו לו את החזה, ותקראו את הפרק בתהילים, יושב בסתר עליון, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, עד שהכל יהיה בסדר. והוא כזה, בסדר, אמא שלו אמרה, בסדר, הוא לא הבין עוד על מה היא מדברת בכלל. ופתאום אחרי שבועיים שלושה, אנחנו מדברים על זה, יוני בא אלינו עם הרעיון הזה. ואנחנו אומרים לו, לא, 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 פתאום שמעון קופץ ואומר, וואלה, בדיוק על זה אמא שלי דיברה, והיא אמרה, אם יקרה משהו ומישהו ימות, אז לקחת אותו, להרטיב לו את הפנים, לעשות לו את החזה, לקרוא שם בסתר עליון, עד שהכל יהיה בסדר. אז בא יוני אומר, וואלה, זה כמו כרטיס חזור מהעולם האמת. אתם תעשו את הקטע הזה, מה שאתם צריכים לעשות, והכל יהיה בסדר. שכנע אותם. רק יש בעיה אחת, כרטיס חזור יש. איך הולכים? איך הולכים? איך יוצאים? אז באמת עשינו סיאנס, ודיברנו עם ארי, עם אותה רוח שאנחנו מדברים איתה כל הזמן. ושאלנו אם יש אפשרות כזאת לעשות, לביים איזה מוות קליני באיזושהי צורה, שהנשמה תצא מהגוף, אף על פי שלא היינו מודעים למושגים כמו נשמה, כמו שרון אמרו, מושגים של נשמה ודת וכל זה, היינו כל הסיאנס הזה זה, ולא הבנו בכלל מה זה. אז הוא אמר שיש דבר כזה, גלה לנו איך עושים את זה, הוא לא רוצה לגלות לנו. אמר, אני לא מורשה להגיד לכם דבר כזה. בכל זאת, תגיד לנו איך עושים דבר כזה. איך אפשר לחזור, אם יוצאים איך אפשר לחזור. ואז שאלנו אותו, באמת אם נעשה את הלב ונרטיב את המצר ונגיד בשם בסדר עליון, זה יעבוד? הוא אמר, כן, זה יעבוד. לחזור, אנחנו יודעים איך לחזור, לצאת, אנחנו לא יודעים איך לצאת. ופתאום, הכל זזה במהירות, וישר הוא כותב, תכלס, לא שיחות חבריות וזה. יונתן, אתה רוצה למות? אתה פתאום שומע את השאלה. אז ישר שאלנו, מי זה השטן? אז הוא אומר, תקראו לי, לוקח הנשמות. יונתן, אתה רוצה למות? אז יוני כזה מזדקף על הכיסא, אומר לו, כן. כותב לו, תתכונן. חזקנו ידיים, והכוס המשיכה להסתובב סביב, סביב השולחן, ממש על הקצה של השולחן, רצה. ולפתע הכוס זזה, היה, בלוח עצמו יש שורה של מספרים. מ-0 עד 9, 0, 1, 2, 3 עד 9. הכוס זזה לספרה 9, והתחילה לזוז 9, 8, 7, 6, 5, עד הספרה 0. בספרה 0, 1, 0, הרגשתי כמו רוח, כמו
כמו איזה משהו קר שנכנס לי דרך הברכיים, וממש מתחיל לרוקן אותי. ממש אני מתחיל להתרוקן מהגוף. אני מרגיש שאני נחנק, אני קשה לי לנשום, לא יכול לנשום, אני תופס את הידיים לשרון, למי שהיה לידי, לא זוכר, ואני צועק, ואני מרגיש כבר שאני לא יכול לזוז. מרגיש שאני ממש, הגוף שלי מתרוקן. ולפתע נכנס לי איזה בלאקאוט, רואה חושך, אני פותח את העיניים ואני רואה את עצמי מרחף מעל החדר, ממש מטר שתיים מעל החדר. אני רואה את כולם, רואה את הגוף שלי, שרוע על הרצפה, ואני רואה את עצמי ככה, מרחף מעל החדר. ואני רואה אותם בלחץ, ומרטיבים אותי, ומעשים לי את הלב, ואני מרגיש שהדבר הזה בכלל לא שייך אליי. הגוף הזה שמוטל למטה, הוא לא שייך אליי בכלל. אני מסתכל על עצמי, אני רואה אותי כמו ערום ביום היוולדי. ממש ערום. יוצא בלי כלום. ואני רואה את כולם קורא צועקים, וחלק נכנסו ללחץ, ובחו, ונדבקו לצדדים של החדר. לחץ ופחד שאי אפשר להסביר. אני לא מרגיש את זה. אני רק רואה את זה, אני לא מרגיש את זה. ולאט לאט אני מתחיל להתרחק. עוד מטר ועוד מטר, אני מתחיל להתרחק למעלה. בשלב מסוים, אני נכנס למעין צינור כזה, שאם אפשר לגעת בו, אני יכול להגיד שיש לו תחושה כמו של בשר. נכנס לתוך הצינור הזה, ואני רואה מלמטה עדיין מה קורה, ואני לאט לאט מתחיל להתרחק. להתרחק עוד מטר ועוד מטר, ואז אני רואה בחושך, אני לא רואה שום דבר. מסתכל למעלה חושך, למטה חושך. לא רואה כלום, רק חושך. בשלב מסוים אני מגיע למעין איזה אולם, אני יוצא מתוך השרבול הזה, אני מגיע לאולם גדול, חשוך. אני אומר, כאילו, אין סוף של העולם הזה, אין סוף, אין לו תקרה ואין לו רצפה, אין לו כלום, פשוט עומדים באוויר, והכל חושך. אני מסתכל על עצמי ערום ואני עומד, ואני מתחיל להרגיש את הפחד ואת הלחץ. מרגיש פחד אימים, לחץ אימים, ואני צועק, אני רוצה לחזור, ואני רואה את הבור, ואני לא יכול לחזור פנימה. לפתע, ממקום לא מקום, יוצאים דמויות לבנות. ורצות אליי ומתחילות סובב אותי. מסתובבות סביב, מסתובבות. וצועקים לי, אתה אשם, אתה אשם, אתה אשם. ואני צועק, מה אני אשם? מה אתם רוצים? אני עזבו אותי. אתה אשם, אתה אשם. צועקים לי, אתה אשם. ומתחילים לתלוש לי איברים. אחד תולש יד הולך לשם, תולש רגל הולך לשם. תולשים לי איברים, ואני עומד ככה בלי איברים. ואני צועק ואני בוכה, יש לי משפחה, ואני חושב על עצמי. וכל הצעקות והדיבורים, הכל דרך המחשבה, אין שום דיבורים בפה. כל מה שאני אומר, אני צועק ואני מדבר, זה הכל דרך המחשבה. אני משדר להם ומשדרים לי, אין שם דיבורים בכלל. בשלב מסוים, מחזירים לי את האיברים, אני רואה את החור, את הבור שממנו יצאתי, אני מתקדם לאט לאט לתוך הבור, אני צולל לתוך הבור, נכנס פנימה, ואז אני יורד למטה, יורד לאט לאט, יורד לאט, ואז אני פתאום לפתע, אני רואה את החדר. את החדר שממנו נמצאים שם. עכשיו, שאול יספר מה הוא עבר שם, מה הרגישו שם. אני נכנס, אני רואה את עצמי, אני נכנס. אני העצמי שלי נכנס לתוך הגוף שלי, דרך הראש, ואז נהיה לי מסך חשוך, אני רואה שוב פעם חושך, לא רואה כלום, ואז אני פותח את העיניים. אני מרגיש שמאוד מאוד קר לי, מאוד קר לי, סתם שהנשמה לא הייתה בגוף, הגוף התקרר, אני בקושי יכול לעמוד על הרגליים, עוזרים לי לעמוד, אני מתיישב לאט לאט, אני נושם בכבדות, קר לי מאוד מאוד, אני מרגיש שיד שמאל שלי נכוות, שרפו לי את היד, כל הקטע פה נשרף לי, שרפו לי את היד עם הצית, כרגע משורה לי. חשבו שזה בדיחה, לקחו מציץ, שרפו לי את האמור, תכף הוא התעורר. בדיעבד ככה שמעתי. יוני פתאום ככה מתקפל, מתקפל, כזה נופל על הברכיים ונופל, בן אדם מת. עכשיו, נהיה בלגן בחדר, כי אתה לא מאמין, זה לא נתפס. מה קורה כאן? אתה אומר, בוא'נה, זה קרה, אתה בשוק. עכשיו הוא נופל. אז שמעון אומר, לא יכול להיות, הוא עובד עלינו, זה בלגן. תפס אותה יד, הדליק מצית, אמר, אם הוא עובד עלינו, הוא תכף מתעורר בצרחות. פח, אחרי סוף לו את היד. היא מצית. שורף, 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 שורף. עד שיפנו אותה זה. עשה לו קביעה, וואלה. אי אפשר לתאר. ויפנו אותה מצית. ויוני שכף ככה משהו כמו איזה 25 דקות. עכשיו, ב-25 דקות האלה, מרוב הפחד, זכרנו רק לקרוא יושב בסתר עליון. רק יושב בסתר עליון. שכחנו להרטיב ולעשות לו את החזה והכל. הכל היה בעיה, בלגן, בלגן, בלגן. ופתאום, אחרי 25 דקות שכולנו ככה, לא יודעים כבר מה לעשות, והפאניקה בכל כיוון,
ואי אפשר לצאת מהחדר גם. מנסים לברוח מהחדר, והדלת נעולה, הדלת היא לא נעולה. פותחים את הדלת ואי אפשר לצאת, רוצים לפתוח חלון, אי אפשר לפתוח חלון. אי אפשר לצאת מהחדר, מי ששרוי בחדר נמצא בחדר. אי אפשר, אין לצאת מהחדר, מי שנמצא בפנים, בפנים מישהו בחוץ בחוץ. ו... כמו שיוני חוזר פתאום, הוא שוכף ככה, פתאום... נפתח לו הנשימה, נפתחות לו העיניים, ופתאום יוני מתעורר, וקופצים עליו, חבקים אותו, נשקים אותו, ופתאום יוני תופס את היד, ועם הכאבים של הכביעה והכל, ופתאום הכל זזה עוד פעם. אני רוצה את יונתן בתאריך הזה והזה, נותן לנו תאריך לשבוע אחרי. ואז אנחנו שואלים אותו ישר, ואם אנחנו לא רוצים לעשות את זה עוד פעם, אז הוא כותב לנו, אז אני אקח את יונתן כשאתם לא תהיו לידו. יום למחרת, יוני היה במקום אחר. עבדנו עוד על המטוסים וזה, אבל יוני היה מרחף ככה באיזה מקום, לא יודע. ואנחנו אחריו, יוני מה ראית? יוני מה ראית? יוני צפרנו, יוני, ישבנו לו על הראש. ואז רק אחרי יומיים, הוא סיפר לנו את מה שהוא סיפר כאן, והגענו לפעם השנייה. ובפעם השנייה זה היה אותו תהליך, רק הרבה יותר מהר. זה התיישבנו מסביב לשולחן, איך שהתיישבנו, ישר הכל זזה, יונתן אתה מוכן, כן תתכונן, טק, יוני נופל מת. בפעם השנייה זה היה משהו כמו 35 דקות. שוב פעם הכל זזה לאותו קו מספרים, 98765 1-0, אותה הרגשה בדיוק, תהליך הרבה יותר מהיר, הרגשה דרך הברכיים, הרגשה של התרוקנות מהגוף. אני נכנס לאותו צינור, אני מתרחק בצורה יותר מהירה, נכנס לאותו צינור, יוצא לאותו אולם חשוך. אני עומד, זמן אני לא יכול להגיד. כמו שאמרנו, אין פרק זמן למעלה, אין תחושה של זמן למעלה. עמדתי זה זמן מסוים למעלה, ואני מסתכל מולי, אני רואה כמו מערות שנפתחות מולי. פתחים של מערות שנפתחות. דרך המערות אני רואה דמויות של אנשים שנפטרו, שאני מכיר אותם. דודה, סבתא, אחי, זה כמו רבחה. אני רואה דמויות שמסתכלים עליי, פנים זועפות. מסתכלים עליי ומשדרים לי, מה אתה עושה? עם מה אתה מתעסק? ואני אומר להם, מה אני עושה? מה אני מתעסק? תסבירו לי רגע, מה אתם עושים שם? מה זה הדבר הזה? איפה אתם נמצאים? והם שוב פעם חוזרים על זה, מה אתה עושה? מה אתה מתעסק בכלל? וכועסים עליי, ודמות אחרי דמות, ומסתכל ימינה, שמאלה, אני רואה רק דמויות. אני עומד כולי ערום בחושך, ואני רואה דמויות מולי. וככה ממש, כאילו שופטים אותי בעיניים שלהם. ואני מרגיש פחד ובושה וצער גדול מאוד מאוד. צער גדול מאוד מאוד. בשלב מסוים, אחרי שאני רואה את זה, נעלמים ממני, אני לא רואה שום דבר. ואז אני חוזר לאותו הבור, ואני צולל חזרה פנימה. נכנס פנימה חזרה, שוב פעם אותו תהליך. אני רואה את החדר, נכנס דרך הראש, ואז אני קם. הרבה יותר קשה לי לקום. כבר מתקשה להזיז את היד, היה לי הרבה, משכתי תקופה די ארוכה, בעיות עם היד. הרטבנו לו את הפנים, עשינו לו את החזה, קראנו שבסתר עליון, וזה היה קטע במיוחד, היינו, אחרי שהיינו ידענו שאנחנו צריכים לקרוא שבסתר עליון, אז פתאום אנחנו נהיינו דתיים, הלכנו לבית כנס של הבסיס, הבאנו סידורים משם, עניינים. וכשהוא חזר בפעם השנייה, גם קיבלנו תאריך לפעם השלישית, אז לא התפקחנו, רשמנו את התאריך ואת הכל, והגענו לפעם השלישית. איך שהיינו מתיישבים, רק מקבים את האור, הדלת סגורה, אותם אנשים שיושבים, דק, ישר, הכל מתחיל לזוז לבד, הכל לבד מתחיל לזוז. הכל, במזז, לעמוד המספרים, 987-65, יונתן תתכונן, וזה מתחיל לרוץ. ואז אני מתרומם למעלה. בפעם שלישית, כשאני מגיע לאותו מקום, אני נמצא באותו החדר, והחדר מתמלא כולו מלא עיניים. כל החדר מלא עיניים. עיניים מפחידות, עיניים מבהילות. אני יודע שעומדת מולי איזו ישות מסוימת, לא יודע מה זה, לא מבין מה זה. הפחד והבושה, סך הכל, אתה ערום, מסתכלים עליך. אתה מנסה להתחבות, אתה לא יודע איפה להתחבות, אתה רוצה לזוז, אתה לא יכול, אתה כפור במקום. אתה לא יכול לזוז. אותה אישות מחזיקה ביד, אין לה יד, הכל מלא עיניים. רק אני יודע, בתת מודע שלי, בהבנה שלי, אני יודע ש...
יש מן איזה שרבית כזה, אני רואה את השרבית. מעל השרבית יש איזה, כמו איזה כדור שמתגלגל. ואני יודע שזה נשמה, הכדור הזה. אין לי הסבר לזה, גם אני לא יודע מה זה. אני מספר מה היה שם. ואותה ישות מחזיקה את השרבית, הוא אומר לי, תחזיק את זה, קח את זה. ואני יודע שאסור לי לגעת בזה, ואני אומר, אני לא רוצה לגעת בזה. אני יודע שאם אני אגע בזה, יהיה לי תקלה, לא יודע מה. לא יודע מה יקרה. ואז הוא אומר, אני לא רוצה לגעת בזה. ושוב פעם, קח את זה, תיגע בזה, אני לא רוצה לגעת בזה. ואני בוכה, ואני מתחנן, ואני כולי מתבייש, ואני כולי צועק. אז היא אומרת, אתה רוצה להיות כמוני, לא? תיגע בזה, תיקח את זה, תהיה כמוני. תיקח את זה. וככה הפצרות והפצרות על הפצרות, ועד שלפת הזה, היא מחלה לי את החדר, הדבר הזה מפנה את החדר, ואז אני צולל למטה, אני יורד למטה. הפעם הרביעית, זה שני חלקים, זה מה קרה למטה ומה קרה למעלה, אני אספר מה קרה למעלה. אני רק שמעתי מסיפור מה קרה למטה, זה הקטע של שרון. ישבנו לפני השולחן ושוב פעם, הכל זז על המספרים, לאותה עמודה של מספרים, ואותה הרגשה, שוב פעם הרגשה של התרוקנות, דרך הברכיים נכנסת איזה רוח קרה, אני מרגיש שהגוף שלי מתרוקן, אני מתרחק מהגוף בצורה מהירה מאוד, נכנס אותו צינור בצורה מהירה מאוד, ושוב פעם אני יוצא לאותו אולם. אני יוצא לאותו אולם, ואני רואה את אותה דמות, אותה דמות מלאה העיניים מסתכלת עליי, ממש, ההרגשה של הפחד, של הכאב, של העצבות, של אני רוצה לחזור, שאני לא רוצה את זה יותר, ולמה אני צריך לעשות את הדבר הזה בכלל, ואני מבטיח, אלפי הבטחות שיותר אני לא עושה סיאנסים, ואני לא מתקרב לדבר הזה יותר. כשאני יוצא מהבור, אותה ישות נכנסת לתוך הבור. יוני היה כבר משהו כמו איזה שלושת רבעי שעה מת, והוא היה צבע צהוב, וקר יותר מהבלטות, ואנחנו אחרי איזה שלושת רבעי שעה, משהו כזה, הפסקנו להרטיב לו את הפנים, הפסקנו לקור שבל סתר עליון, הפסקנו לעשות הכל. עכשיו אנחנו יושבים, החבר'ה כולנו מבועלים חבל על הזמן. ואנחנו לא יודעים מה לעשות. יש לך בן אדם מת בחדר, וחדר צבאי זה חדר קטן, כל מי שמכיר. ומה נעשה? פתאום אנחנו קולטים את יוני זז. ככה הראש לו כזה זז כזה לצדדים כזה. ככה זז כזה, פותח את העיניים. כמו שהוא פותח את העיניים ואנחנו קולטים את זה. ישר קפצנו עליו, מחבקים אותו, משקיעים אותו והכל. והבן אדם לא מתייחס אלינו. הוא כזה מתגלגל על הצד. עכשיו זה אמצע החדר, הוא מתגלגל על הצד, דוחף את עצמו עם הידיים, נעמד כזה על הברכיים. כמו שהוא נעמד על הברכיים, אני עמדתי בצד שלו, הוא פתאום מבית השיווי משקל כזה, ועמד לי פה לצידה כזה. כמו שהוא עומד לי פה לצידה, אני תופס אותו. כמו שאני תופס אותו, אני לא אשכח את זה בחיים. פתאום הבן אדם מסתובב אליי, יוני מסתובב אליי ככה, ומסתכל עליי במין מבט כזה, אני לא יודע, כאילו הפרצוף שלו נמתח חור, אני לא יודע איך לתאר את זה, והוא אומר, אל תיגע בי! והוא אומר, אל תיגע בי, אבל הפה שלו לא מזז, הכל כאילו יוצא מאחוריו, וכל החדר שמע את זה, כולם. ומהפה עליי, אני הצבתי אותו, ונדבקתי לקיר, נהייתי טפט, כמו כל החבר'ה שם. כולנו נבהלנו חבל על הזמן, והוא נשאר ככה באמצע החדר, מסתכל ככה על השולחן, מסתכל על החדר, מסתכל פה וזה, ואף אחד לא מבין מה קורה. כולנו הבנו שזה לא יוני, משהו פה קורה. היינו מבועלים, מבועלים, חלק מהחבר'ה בחו, חלק... היה בלגן. ואז אחרי הקטע הזה תפסתי את הסידור, הלכתי מאחורה, התחלתי לקרוא שם בסדר עליון. אני קורא יוסף בסתר, לא מצוי שדה, כלום, אני אומר, אנשים נחסים מצודתי, פתאום הוא מסתובב אליי, הוא אומר לי, תיזהר! כך, והוא עדיין על הברכיים, אומר לי, תיזהר! ואני מהבעלה, טאק, ישר סגרתי את הסידור, מהפחד, סגרתי את הסידור, פתאום, אני יודע שזה נשמע קצת מצחיק, באותה תקופה, היינו בלגניסטים קצת בראש, ובן אדם היה אומר לי, תיזהר, זה ישר סיבה לריב מכות. ואז אמרתי לו, אני לא מפחד ממך. ואז הוא כזה, פתאום אני שומע את הקול עוד פעם, אומר לי,
אם אתה לא מפחד, למה שלא תלחץ לי את היד? ואז אני תופס ככה את הראש, אומר, אוי ואבוי, בא, מתקדם אליו, והוא כזה מושיט ככה, יד רועדת, ככה, ואני בא אליו ולחצתי לו את היד עם השתי ידיים. וכמו שאני לוחץ לו את היד עם השני ידיים, פתאום אני מרגיש את מה שיוני מספר. כאילו משהו, כאילו מישהו דוחף אותי, אני לא יודע איך לתאר את זה, כאילו מישהו דוחף אותי מבפנים החוצה, ואז אני לא זוכר כלום. אני באותו שלב, כשאני נמצא למעלה, אני מסתכל על הבור, אני לא יכול לעשות את כיוון הבור, ואני יודע ששרון צריך להגיע עכשיו, הוא צריך לצאת מהבור. אני יודע בידיעה ששרון צריך להגיע, ופתאום הוא לא מגיע. אני רואה שזה, לא, זה כבר התבטל כביכול הדבר הזה. הדבר הבא שאני זוכר, זה שהידיים שלי עפות מהיד של יוני, כמו מכת חשמל כזה, לא יודע מה, בום, לצדדים, ואני ככה, הידיים שלי עפות אחורה, אני מתעורר, אני רואה את יוני טק נופל כזה, כאילו אתה מת, חלק מהחבר'ה רצים אליי, חלק מהחבר'ה רצים אליו, אומרים לי, אתה בסדר, אתה בסדר? אני אומר להם, אני כן, בסדר, יענו, מה קרה? לא הבנתי גם אני. זרום לי, אתה ככה, תופס אותו איזה כמה דקות, ככה. לא יודע כלום מהקטע הזה. הדבר הבא שאני זוכר, יוני חוזר למות, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. וכל החדר, כל החבר'ה, כולם, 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 כולם בשוק. אני נעמדתי ליד הארון בגדים, ופתאום נכנסתי מחשבה לראש. שרון, יש לך סבא צדיק? בראש שלי שהיה אז, אמרתי, וואלה, יש לך סבא צדיק, אולי יש לו מאפיה למעלה. וככה, ממש. אז אמרתי, ממש, בפה, הוצאתי בשפתיים, ואמרתי, סבא יעקב, בבקשה, אני מבטיח, אם יוני חוזר, אני בחיים לא עושה יותר סיאנסים. אני עומד שם, אני פתאום רואה איזה מערה נפתחת, ויוצא איזה אור בועט מתוך המערה. ממש אור נשפך כמו מים. אור ממש נשפך. מאיר עליי, הוא לא מגיע אליי, הוא רק מאיר עליי מרחוק. אני רואה איזה קו דמיוני כזה, שיש לי חשק מאוד מאוד לעבור אותו. אני רוצה ללכת לכיוון האור הזה, יש לי חשק לעבור את הקו הזה. ואני יודע שאם אני עובר אותו, אין לי דרך חזרה. אני יודע את זה. ויש לי רצון שאי אפשר להסביר אותו, לעבור את הדבר הזה, את הקו הזה. יש לי פחד ועצבות והכל, וזה רצון בשמחה, בתוך צער, הכל מורבק ביחד. ואז מתוך אותו מקום, יוצא אדם מבוגר, יוצא כולו לבוש לבן מכף רגל ועד ראש. עומד בפתח של המערה ומתפלל עליי. אותה אישות יוצאת מהבור, היא עוטפת את כל החדר, בקטע של האור היא לא נכללת בקטע של האור. היא לא יכולה לגעת בקטע של האור. באותו צד שהיא יכולה לעטוף את החדר, איפה שחשוך היא יכולה. ואז שוב פעם משכנעת אותי לגעת באותו שרבית. ואני אומר שאני לא רוצה. ואני מסתכל על אותו סבא, שהוא אומר לי, אל תיגע בזה. הוא מסמן לי לא לגעת בזה. אל תיגע בזה, אל תתקרב בזה. מפה אני שומע כן, מפה אני שומע לא. בשלב מסוים האור מתפשט בחדר, ממש דוחה את הדבר הזה הצידה. כאילו לא היה כלום. דוחה אותו, תק, לך, לך מפה. אתה לא פה בכלל. הסבא הזה לאט לאט מתרחק, כמו שעושים, עושה שלום במרומה, ואחרי תפילת 18. הוא לא מסתובב עם הגב אליי, הוא מתרחק עם הפנים אליי, הוא מתרחק אחורנית. נכנס אותה מערה, ולאט לאט האור נמוג איתה ביחד. אני רואה את הבור, נכנס לתוך הבור, צולל פנימה, ואז מגיע לגוף, נכנס פנימה חזרה. פתאום יוני מתעורר בחדר. ואנחנו חבקים אותו, מנשקים אותו והכל. ויוני חזר. ואז אנחנו מקבלים תאריך לפעם חמישית שלא הייתה. ויוני סיפר מה שהוא ראה למעלה. לימים אני עשיתי לשרון לבקר את שרון בירושלים. ונכנסתי אליו הביתה ואני רואה את התמונה של אותו אדם שראיתי למעלה. אני אומר לו, שרון, כולי עכשיו רואה שאני אומר את זה. אני אומר לו, שרון, את הבן אדם הזה אני ראיתי למעלה. הוא אומר לי, זה סבא שלי, התפללתי אליו, והכל מתקשר. באותו יום שהתפללתי אליו, הוא יצא אליך. וזה, אחרי זה התברר גם שהיה חברותא של הבבא סאלי. זה משהו מדהים. פתאום אנחנו מגיעים, שיש תאריך לפעם חמישית. ומה עושים? אז אביטן בא אומר שזה רב ב... באקו, רב גדול, הרב לופס, הלך השלום, רב לופס, היה רבה של אקו, מלאך השם צבקות.
נסענו לה, ראינו אני, אביטן וגבי, נסענו שלושתנו לעכו, ואני עם כל הבלבולים וכל הפחדים, אני לא חוזר יותר. לא, ויהי מה? אני לא חוזר יותר. לא עושה סיאנסים, לא חוזר יותר, והוא הבטיח שהוא לא עושה יותר סיאנסים. גמרנו בדעתנו שאנחנו לא חוזרים יותר לדבר הזה. ונסענו לשם לעכו, והגענו לבית כנסת של הרב. אנחנו כשהגענו עמדנו בפתח. אני עומד בפתח, אני... לא היה מצב שאני מתפלל, הולכת לבית כנסת, אולי בחגים, הולך קצת עם סבא, קצת עם אבא, ככה, קצת איזה ככה, איזה חצי שעה ובורח. סדר תפילה לא כך מכיר, איך מתנהגים בבית כנסת, קדיש, קדושה, לא מכיר את הלכה, לא מכיר כלום, אני חילוני. באנו לקחנו איזה כיפה ככה, ביקשנו כיפה מהשמה, שתנסנו מכיפה לראש. לא נכנסנו פנימה, הרב לופז, עליו השלום, קורא לשמה שלו. ישב על כיסא ככה, אני זוכר אותו, היה לו גלימה כזאת, גלימה בצבע בז' ישב על הכיסא ליד בצד ארון הקודש, בצד ימין של ארון הקודש כיסא כזה גדול, והוא קרא לשמה שלו אז הוא אמר לו משהו באוזן הגיע השמה שאומר, הרב לא רוצה לקבל אתכם מה זאת אומרת, הרב לא רוצה לקבל אותנו? אמרתי לו, הרב לא יודע מה קורה איתנו, תן לי לספר לרב, אני סובל, יש לי בעיות וזה אומר לי, שמע, הרב יודע הכל, מה זה לא יודע? לא ידעתי שהרב יודע דברים כאלה, שהרב כאילו מסתכל על בן אדם, יודע ואני רחוק מזה. אמרתי, שמע, הרב לא מקבל אותך. טוב, מה נעשה? שמע, דבר עם הרב, שכנע אותו וזה. טוב, רכה, תנו לי לדבר איתו עוד פעם. דיברו איתו שוב פעם. אמר להם הרב, תגיד להם שלכו לטבול. טוב, הרב אומר, לא יכול לטבול. מה פירוש לטבול? לא יכול לטבול, במקווה, בים וזה. הרב אמר, מה יש, מה יש לטבול? איפה יש מקווה? אז אביטן קצת הבין קצת ככה, איכשהו אמא שלו צדיקה קצת, הוא הבין ככה שיש הנה צריך לטבול במקווה או לטבול בים. הלכנו, ירדנו לסלעים של עכו. לסלעים, לים של עכו, שם ירדנו באיזה מזח שם, ונשרטנו, ותיקון שלם עברנו שם. רק לטבול שבע פעמים בים. טבלנו בים, לבשתי, היכו לי קר, וקוב, וקר לי, ומה אני צריך את זה, היכו לי עצבני מאוד מאוד. הגענו לרב שוב פעם. טוב, באים להיכנס לרב, נו, הרב יקבל אותנו, לא, לא מקבל אותך. אמרת, הרב, למה אתה מקבל אותנו? אתה אמרת לטבול. אותו אני לא מקבל אותו. נכנסו אביטן וגבי, נכנסו פנימה, דיברו עם הרב. הוא מספר להם הכל, יודע הכל, יודע מה שקרה. אז אני לא רוצה לקבל אותו, לא רוצה לדבר איתו. עליי הוא מדבר, אני לא רוצה לדבר איתו בכלל. גבי ואודי דיברו איתו, ככה מה שדיברו איתו, לא כך זוכר את הפרטים. מה שאני כן יודע, שאני נשאר עם הבעיה שלי. לא פותרים לי את הבעיה כרגע. נשארתי עם הבעיה שלי. אני, אחרי תקופה, עדיין משרתי בבסיס, אחרי תקופה היה, ראיתי איזה איכשהו משמיים, ככה, לא יודע, היה איזה בחור עם כיפה סרוגה, והוא שמע על כל הסיפורים של הסיאנסים, ישבתי בשקם, ממש במצב שאין לי מושיע, אין לי מושיע, אני נשאר עם הצרות שלי, ועם הקולות, עם הבעיות, ועם הפחד של הפעם החמישית, ואני לא יודע מה לעשות. הוא בא מדבר איתי, אומר לי, תשמע, יש איזה רב אחד ברעננה, אמר אותי, תשמע, אני מלומד ברבנים, ולא מקבלים אותי, ולא מדברים איתי בכלל. לא, תשמע, הוא יקבל אותך, הוא מקובל גדול ברעננה, זה שני אחים תימנים ברעננה, ומקובלים גדולים, הוא יקבל אותך. אני אמרתי, אני מוכן. נסענו איתו, נסעתי איתו לרעננה, אמרתי לו, צריך לשלם כסף, צריך משהו וזה, תגיד לי מראש, אני אביא איתי כסף. אמר, לא, לא צריך לשלם כסף, הוא לא לוקח כסף. נכנסנו, נכנסתי לתוך מרפסת, מרפסת מקורה, באה הרבנית, אמרה לי, תכף הרב מגיע. אני יושב כולי, עצבני, חם לי, קר לי, לא יודע מה לחשוב. רואה ספרייה של ספרים, מחפש, בית כזה פשוט. שם חכה דקה, שתיים, שלום, מסתכל, מסתכל, מסתכל. הרב מגיע. מגיע אדם מבוגר, תימני, עם פאות, זקן לבן, גלימה לבנה. מגיע ככה לאט לאט, אני ככה מפאת כבודו, קמתי, לחוץ לו את היד. אמרתי שלום לרב, הרב ככה לאט לאט, ככה דידה לכיוון הכיסא, הגיע, התיישב. התיישב, אז אני מספר לו את הסיפור, אני בא לספר לו את הסיפור. ואני מתחיל לבכות. אני אומר, הרב, יש לי בעיות, הרב, יש לי בעיות, ואני... לא יכול לדבר, הרב לא יודע מה עובר עליי, הרב לא יודע מה זה. הוא פותח את הפה והוא אומר לי,
אתה רוצה שאני אעשה לך, אעלה לך רוחות עכשיו פה באמצע היום? אומר לי הרב כך. אמרתי לו, מה הרב יודע מה קורה איתי וזה? אמר לי, מה אתה עושה, תגיד לי? מה אתה מתעסק? אומרים לי, מבטא תימני. מה אתה מתעסק? מה אתה עושה בכלל? אני אפתח לך איזה ספר שתיים, ואני אתחיל לשחק לך פה עם רוחות לידך, אתה רוצה לראות? הוא אומר לי ככה. אמרתי לו, הרב, תוציא אותי מזה, אתה לא יודע מה עובר עליי, מה אני סובל מאוד מאוד, מאוד קשה לי. טוב. לקח כמה קלפים, רשם כמה שמות קודש, היום בדיעבד אני יודע שכך הדבר. רשם כמה שמות, טבל אותם במים, אמר לי, תשתה את המים האלה, תבטיח שאתה יותר לא עושה את זה, אתה לא מתעסק עם זה, אתה עושה עם פה חדש. באמת טבל את זה במים, את הנירות האלה, את הקלפים, המים היו אחורים, נתן לי לשתות אותם. שתיתי אותם, אמר לי, תשמע, יש לי אח, אח שלו גם היה צדיק, זכרונה לברכה שתיהם. הלכתי אליו, קיבלתי ממנו ברכה מהאח שלו, ומאותו זמן הייתי באדם חדש. הדבר הזה עזב אותי. גם לא עזב אותי לגמרי, המחשבות, וזה, אבל אין לי דיבורים יותר, אין לי תקלות יותר, זה, ברוך השם, לאט לאט, ככה מה שזה. כל העניין הזה של הסיאנסים, לרגע אפילו לא ידד לנו עניין של חזרה בתשובה בכלל. עניין שיש השם, תראה, בוא נראה, יש פה משהו אחר. אתה יצאת למקום אחר, ראית איזה משהו אחר. מה, זה עדיין משחק? מה, זה עדיין לא אמיתי? מה, לא ראית איזה מימד אחר? לא ראית מה קרה בחדר? יש נשמה וגוף, זה פשוט. פשוט לחשש את זה. הלכת לאיזה מקום אחר, ראית הצדיקים, איך הצדיק הגיע למעלה? זה פשוט שיש דבר אחר, יש משהו מעבר לזה, מעבר לעולם הזה. תתחיל לחקור. לא עשיתי את זה בכלל. היה באיזה סיאנס אחד ששאלנו, מה הדרך האמיתית? אז הוא כתב לנו דת, תורה. בהתחלה הוא כתב דת. אז אמרתי איזה דת, יש הרבה דתות. דת, הוא כותב לי תורה, יהדות, יהדות, יהדות. אז אני אומר לו, עוצר, אני יהודי, מה זה יהדות? אנחנו יהודים. כותב לי, לא תורה. ללמוד תורה. זה הדרך האמיתית בחיים. אבל אנחנו אפילו לא חשבתי על הכיוון הזה. לימים השתחררתי מהצבא, ונסעתי כמה פעמים לחוץ לארץ, ואחרי זה נסעתי לאנגליה, ושם באנגליה כל כך הרבה דברים קרו לי, שכאילו השם קורא לי, אומר לי, אדוני, אתה תחזור בתשובה, זה לא חכם, אתה תחזור בתשובה. אחרי מה שאתה ראית, אתה תחזור בתשובה. והתחילו לי, לקחתי את התפילים שלי לאנגליה, היה לי תפילים לבר מצווה, שהם לא קשרות בדי, סתם איזה קלף וכתוב מחוק. אבל ידעתי שצריך לקחת תפילין איתי, לקחתי את התפילין. במיטה שהייתי יושם בה שם, שמתי אותה מתחת למיטה, את התפילין עבר רצפה מתחת למיטה. הייתי בטוח שזה כמו קמש שומר אותי. אף פעם לא הלכתי תפילין, פעם אחת בבר מצווה וזהו. וכשהגעתי לארץ, התחברנו ללמוד שני חברים שהיו, והתחלתי קצת ככה ללמוד תורה. התחלתי לאט לאט ללמוד. למדתי קצת, חצי שעה, שנה, התחלתי ללמוד 7 שעות תורה ביום. אני לומד 7 שעות, משעה 3 בצהריים עד 10 בלילה, אני לומד כל יום. בלי כיפה, בלי ציצית, אין עליי כלום, שום סממן יהודי אין עליי. אבל אני יושב במשך 8 חודשים, 10 חודשים, אני יושב לומד תורה. 7 שעות ביום אני לומד תורה. מי זה אברהם אבינו, מי זה יצחק, מי זה, למה יש ככה, למה קורה ככה. עם הרב נטף שיחיה עד 120, שמראו ממשלתו מעלה, שיושב בבת ים ועושה ניסים ונפלאות שם. ישבנו שם 7-10 חודשים למדנו תורה. בלי כלום, בלי ציצית, בלי כלום. לימים, היה איזה סמינר של ערכים. ניגשתי לסמינר של ערכים. היה שם דרב לסרי. נפס אותי קצת, ככה קצת דיברתי איתו. והלכנו לסמינר, לירושלים. מהסמינר ישר לישיבה. מהסמינר ישר לישיבה. הייתי בישיבה 8 חודשים. הרבה בעיות היה לי שם, הרבה תקלות, הרבה קשה מאוד מאוד היה לי שם, לא הסתדרתי. ועזבתי את הישיבה, החלטתי לעזוב. הרב אמר לי, אל תעזוב, וזה, ואמרתי לו, לא, אני ידעתי בתל אביב, אני מסתדר. הגעתי לתל אביב, תוך חודשיים הכל נפל. הכל ירד, היה לי זקן, הורדתי את הזקן, הורדתי את הבגדים, הכל. חזרתי להיות מה שהייתי כאילו. הרגשתי באותו רגע שהשמיים ממש, השמיים מתפרקות עליי, נופלים עליי השמיים. הורדתי את הכל מעליי, והייתי בלבול הדעת כזה שאי אפשר להסביר. שום דבר לא מסתדר עם מה שאני עושה בחיים. בלבול כזה, כלום לא מסתדר לי. ואני בתוך תוכי כל הזמן, אני רוצה את השם. אני רוצה את השם, ואני אוהב את השם, ואני לא יכול. לא יכול להתפלל, לא יכול לשים כיפה על הראש אפילו.
חליתי במחלה ש... מחלת ילדים, די קשה. ממש הייתי שרוי, ממש בין חיים למוות. מחלת ילדים ממש ממש קשה. ולקחתי לבית חולים. הגעתי לבית חולים, רופאים אמרו לי, אין מה לעשות. ככה אמרו להורים שלי, אין מה לעשות, זה מחלה שאנחנו לא יודעים מה זה. זה איזה נגיף, מחלת עם מחלה כזאת, שלא יודעים מה לעשות. ואני כל יום, המצב שלי מתדרדר. עשו לי פצעים בעיניים, פצעים בגרון, ממש חבורות חברות. ואני מרגיש שאני, בשבוע שלם אני לא אוכל, אני אינפוזיה, וזה הולך ומחריף, לא יודעים מה יש לי. אני בתוך תוכי, אני לא יכול כבר לפסוף את העיניים, יש לי פצעים בתוך העיניים, לא מותח את העיניים, לא אוכל, לא יכול לדבר גם, פצעים בגרון. לא יכול לעשות כלום, לא יודע איפה אני נמצא בכלל. אני בעולם חשוך, ואני מתחיל לחשוב מה ראיתי למעלה. השם הביא אותי למצב כזה, לעולם כזה חשוך. שאני אחשוב איזה חשוך הייתי למעלה גם. ולאט לאט אני מתחיל לשחזר לעצמי מה היה. ומתחילים לראות שובה, מה זה ננקוף לי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אבל איך אני עושה את זה? ואני מבטיח לשם שאני אשתדל והשם יעזור לי, ואני לא יודע איך לעשות את זה עוד. וברוך השם, אחרי שבועיים מחלה נוסעה. לאט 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 לאט, תקופה של החלמה. והכרתי באותה תקופה ככה קצת בסוף של ההחלמה, הכרתי את אשתי, אשתי הבריאה. ואני הבטחתי לעצמי שאני עושה רק דברים של קדושה, ואני חילוני לגמרי. ואני מכיר את אשתי, ואני אומר, אני לא נמצא הרבה זמן, אני לא נוגע, אני מכיר מי שאני לא נוגע, אבל לא כלום. אני מכיר אותה, ואנחנו תוך שבועיים קבענו חנוכה תחת הדברים שאנחנו מתחתנים. תוך שבועיים, אמרתי, שמי, אני הכרתי אותך, אנחנו מתחתנים. אין דבר כזה ללכת להיסטוריה, אבל אתה חילוני, מה אתה דתי, מה אתה עושה, יש בזה שידוכים? מה, בסדר, דתיים, שבועיים, שלושה, עד חודש, גם הם לא תוך שבועיים. מה אתה רץ קדימה? אני לא מכיר את ההורים שלה בכלל. לא מכיר את ההורים שלה, הייתי את אבא שלה פעם אחת, אמא שלה הייתה בבית חולים באותו זמן, עם אחותה בכלל. והזמנתי את ההורים שלה לזה מסעדה, שם דיברנו וזה, התחילו לצחוק עליה. אמרו לה, מה, את תינוקת? מה, את מתלהבת מסמלת חתונה? אמרו לה. באותו ערב, ברוך השם, סייעתא דשמיא, סגרנו זה, סגרנו עולם, התחתנו, ולאט לאט ככה, ברוך השם, אז אחרי השנה הראשונה כבר חזרנו בתשובה. וברוך השם, היום כבר אחרי 12 שנה, ברוך השם, בית, ילדים, לבני התורה, כבר הכל השתכח. ברוך השם, מספרים את הסיפור הזה בהרבה יותר עידון. אני זוכר פעם שנה סיבת הסיפור הזה, ממש בכיתי והתפרסתי ולא יכולתי, והיה לי קשה מאוד מאוד. והיום שאנחנו לומדים תורה ומשתדלים לעשות למען הזולת, למען השם, ויודעים את האמת ומכירים את האמת ומבינים את הטעויות, את כל הטעויות שעשינו, ואת כל הדברים הלא נכונים שעשינו, ואת העולם הרע שחיינו בו. ודאי, ודאי שהרגשה הרבה יותר טובה והרבה יותר נכונה. ורק צריך, תאמו, רוקי טוב השם, רק צריך לטעום, לראות פעם אחד מה זה השם יתברך. עכשיו, לי זה לא יצא מהראש, לא יצא לי מהראש. והיה כל מיני עניינים שקראו לנו בסיאנסים, שהביאו לנו שהכל אמת, שהכל אמיתי, שזה שאתה לא יכול להגיד את שם השם בסיאנס, ושבשבת נפתח השמיים באיזה רקיע, וכל הרוחות הולכות משם, ומגיעות, ויש להם שבת, והעניין עם הקדיש, ועם צדיקים, ומה שיוני סיפר, ויש כוח לצדיקים, ויש את התאומה, ויש את ה... והכל הוא אמת, ואתה אומר, אין לך לאן לברוח, איזה עוד הוכחות אתה צריך, מה הבן אדם צריך בשביל... והאמת הזאת שיגעה אותי, ומצד שני, אני לא רוצה, אני אמרתי, טסתי לתאילנד, אמרתי, אני אנקה קצת את הראש, ולא הצלחתי, אני להיפטר מזה. בסוף אמרתי, זהו שרון, אין לך ברירה. אין ברירה, מה תעשה? זה האמת. כשאתה הגיע לעולם האמת בגיל 120, אז מה תגיד? לא ידעת? איזה לא ידעת? הכל ידעת. אז התחלתי, אמרתי, טוב, קודם כל נהיה פיטי עם הקדוש ברוך הוא, נניח תפילין ככה, חשבתי שזה היה פשוט ככה, הייתי בא, שם תפילין, מוריד, נקסט, ככה גומר את זה בשלוש וחצי דקות, אומר לקדוש ברוך הוא עכשיו, שבתות עניינים אל תפריע לי, יש לי בילויים, יש לי עניינים. אבל בבטן, זה אכל אותי תמיד, אכל אותי ואכלתי ואכל אותי. ואז אמרתי, צריך לחזור בתשובה, אין מה לעשות. אותו רגע, אותו תקופה, להגיד שזה חזרה בתשובה מאהבה, לא ולא. מזה, זה היה רק מצד הידיעה שזה אמת, ואם אני לא אעשה את זה, אכלתי אותה רסמי. ובאתי, אמרתי, טוב, נתחיל מזה שאני לא יוצא בשבת לבדות. הייתי משאיר את האוטו בחנייה,
כל החברים שלי היו באים, מה וזה, פה, שם, לא יוצא לבנות, וזה ודאי, נשענתי בשבת, והמשכתי לראות טלוויזיה והכל וזה, וכל שבת, הייתי אוכל את הלב, למה אני לא שומר, למה אני לא שומר, למה אני לא שומר? ככה התחלתי, יום אחד חתכתי עם הסיגריות, יום אחד עם הטלוויזיה, יום אחד עם זה, זה היה ממש כמעט תקופה של חודשיים ככה, הוא דיבר מקודם על סמינר ערכים. אני שמעתי הרבה מרצים מערכים, הרב צבי ענבל וכל מיני הרב מרדכי נויגר של גם הרב לסרי, שיראה הוא משהו מיוחד מאוד. ואז דרכם נכנס לי האמונה לא מצד העירה, מצד השכל, ההיגיון, הפשוט, הישר, אחרי שאתה לומד ואתה מתחיל להכניס למוח שלך קצת ידע, קצת חוכמה, אתה לא יכול שלא לאהוב את השם. אתה לא יכול שלא לאהוב את השם. אתה רואה את המושלמות שבבריאה, אתה רואה את החוכמה, אתה רואה את איך הכל מצטרף לך כמו לגו אחד ענק. ברגע שאתה מבין שהכל אמת והכל נכון, ובעצם הקדוש ברוך הוא טוב, הוא טוב, הוא טוב, הוא טוב, כי לא אכפות במות הרשע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להרוג אותי, הבנתי את זה. לא רוצה להרוג אותי, הוא רוצה שאני אתקרב אליו. עכשיו, אוקיי, אז היינו בלי מכות, בסדר. התחלתי להתקרב, והתחזקנו, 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 ברוך השם. היום כבר גם עשו ילדים שעוברים, אישה שתחיה, בית נאמן בישראל, שומרים מה שצריך. תמיד יש לאן להתקדם. הרבה אנשים יצאו וחזרו, אבל כולנו בסוף נעזוב פה, כי רואים את זה. רק יש שצרה מיוחד להגיד לי זה לא יקרה. אבל כולם צריכים לדעת שאחרי 120 שנה אנחנו חייבים להכין תשובות לשאלות, ויש הרבה הרבה שאלות למעלה. יש הרבה הרבה שאלות והרבה הרבה דברים שגם כן ראיתי למעלה. רק התייעצנו עם גדולי ישראל וביקשו מאיתנו לא לספר. עם ישראל עומדים לפני תקופה לא קלה. עם ישראל עומדים לפני שואה רוחנית, אם לא נמצאים בה היום גם. כי יש לנו היום הבנה שאדם קופץ לכביש, רוצים להציל אותו, שאוטו לא, שזה רכב לא ידרוס אותו. למה? אם הצלת אותו, אז הצלתי איזה 70 שנה ממנו. אבל אין לנו הבנה עוד להבין, ללכת להחזיר בן אדם בתשובה ולהסביר לו, כמו ששרון אמר, כמה השם הוא אמיתי וכמה האמת וכמה השם הוא טוב, ואז אני אציל אותו לעולמי עד, לא אציל 70 שנה ממנו. אני אציל אותו לדורות, ואז הוא לא יהיה בכף הקלע כמו שדיברנו לפני כן, ואז הוא לא יהיה בעולם התור. כי ישר, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, משפט צדיקים 11 חודש, הוא יהיה ב-11 חודש קצת ניקיון קטן, וישר הולך למקום שמגיע לו. הוא יקבל מה שמובטח לו. כי כמו שאול אמר, הוא עבד קשה פה. כשאדם מגיע למעלה עם תשובות, ואדם מגיע למעלה, ידפוק בדלת, תגיד, מגיע לי, אני עבדתי, קמתי כל בוקר, והנחתי תפילין, ועשיתי, וציצית, זה לא תמיד שהיה נוח לי, היה לי חם, ושמרנו טהרת המשפחה, ושמרנו על כשרויות, ולא תמיד, ושמרנו הערות מרות מהמשפחה, והערות מרות מכל מיני מקומות, והבלגנו, ושמענו חרפתנו, ושתקנו. מי שהיה זהיר בתורה, מי שהיה זהיר בתפילין, יקבל שכר בפועל, יקבל כל טוב שבעולם. וכל זה להפסיד בשביל מה? בשביל איזה פיתה בחוץ? שלא כשרה, תאכל ביותר. בשביל איזה מישהי שאתה רוצה להגש לך איזו תחושה לגעת בה, תתחתן. אתה רוצה ללכת לים, תלך באמצע השבוע, לחוף של זה, דתיים. אל תלך בשביל הבנות, תלך בשביל הים. מה הבעיה? מה אתה מתיר להשתך ללכת חצי ארומה בים? מה זה השטויות האלה? 75% גירושים בעולם החילוני? רק מזה צריך לחזור בתשובה. כי אולי אני אתחתן מחר, אני אתגרש. מתוך 4 זוגות, 3 מתגרשים. זה לא היה דבר כזה בעולם. ועל איזה אחוז שיש בעולם החרדי, כולם קופצים. הנה, גם בסך הם מתגרשים. אצלנו מתגרשים בטח. כי לפעמים הוא חלה באיזה מחלה סופנית, לפעמים האישה השתגעה, קרה איזה משהו משמיים. לפעמים, יש סיבה טובה להתגרש. אבל להתגרש כי יש לי תאווה למישהו אחר? כי לא מתאים לי, התווכחתי איתה על איזה מלפפון? על איזה שקית שוקו? ואני לא אומר לכם בדיחות. זה דברים מעשים בכל יום שקורים. זה מעשים שבאים לרב שלנו בכל יום, הוא יתווכח את העסקית שוקו, רוצה להתגרש ממנה. שב, תלמד תורה, תראה מה זה אהבת השם, כמו ששרון אמר. תבין, לך תחקור, אתה לא יודע מה זה, אל תפסיד כלום, אל תהיה דתי. מה אני עשיתי? 7 חודשים למדתי תורה, לא עשיתי כלום. לא כיפה, לא ציצית, לא פאות, לא כלום. אבל למדתי, רציתי לראות הצד השני. אם הצד השני נכון, והוא אמיתי, הוא לא ילך לכיוון הזה.
אולי הלך לכיוון הזה, לא יודע, לך תחקור, תבדוק. כי אחרי 120 שנה ישאלו אותך, עסקת בתורה? נעשית ונתת באמונה? ציפית לביאת משיח? מה תגיד אז? אתה לא נמצא בעולם שלך הגש משתוכל לתחמן אותם. אתה נמצא בעולם שלהם והם יודעים עליך הכל. אתה תעמוד מול ישויות כאלה, מול מלאכים, מול השם מתברך שישור על כיסא כבודו. ואתה כל כך תתבייש שלא לך תשובות. ואני אומר לך, אחי היקר, מעכשיו, אחות יקרה, מעכשיו, תכינו תשובות לשם. תכינו תשובות לשם! אל תוותרו. אפשר להעביר את העולם הזה בשמחה רבה. תחיו, תאכלו, תשתו, תבלו, עשו מצוות. השם יברך אתכם. תעתועי בין ארץ ושמיים.